כאבי ראש מהווים אחת התלונות השכיחות של מטופלים. כולנו סובלים מכאבי ראש מזדמנים שחולפים די מהר, אבל מה קורה כשכאב הראש משבש את שגרת החיים? כאב ראש מסוג זה מכונה מיגרנה. מה ההבדל בינה לבין כאב ראש רגיל? על כך בסרטון הבא. מיגרנה היא תסמונת כאב שכיחה מאוד באוכלוסייה, שמתאפיינת בהתקפים של כאב ראש עז, מפקיע תפקוד, מונע את היכולת לתפקד. הכאב על פי רוב הוא חד צדדי, אבל יכול להיות גם דו צדדי. הוא בעל איכות עולמת, פועמת. הוא מתגבר בתנועה או במאמץ. מלבד כאב הראש הקשה, במיגרנה יש סימפטומים נוספים נלווים, כמו בחילות, הקאות, רגישות גדולה מאוד לגירויים שונים, ובעיקר גירויים של אור, גירויים של קול, גירויים של ריח. מיגרנה מתאפיינת במספר שלבים. הפרודרום, שמקדים את ההתקף, שיכול להתבטאות בשינויים בריכוז, בתיאבון יתר, בתאווה למזונות מתוקים. הפוסט-דרום, אחרי שכאב הראש כבר נעלם, יש חולשה, יש לאות, רצון לישון, וגם כן לא פעם הפרעה בריכוז. מה הם הגורמים למיגרנה? כן, מיגרנה היא קודם כל ובראש ובראשונה מחלה גנטית. יש לפחות 3 גנים מאותרים במיגרנה משפחתית, רק כדי להראות עד כמה הפקטור הגנטי הוא משמעותי. אם הורה יש לו מיגרנה, יש סיכוי של 40% שגם לצאצאיו תהיה מיגרנה. אם שני ההורים לוקים במיגרנה, אזי 80% מהצאצאים שלהם יסבלו ממיגרנה. אבל למיגרנה יש גורמים נוספים, או גורמי טריגר נוספים, שמביאים לכך שאדם בזמן נתון יפתח התקף כשיש לו נטייה גנטית. מה אם כן אותם גורמי טריגר? בנשים זה הגורם ההורמונלי, סיכוי מוגבר להופעת ההתקף בזמן מחזור. גורמי טריגר נוספים זה חסך שינה או עודף שינה, מצבים של מועקה רגשית, אכילה של מזונות מסוימים ובעיקר שוקולד, יין, בננות, מוצרי חלב ומוצרי מזון נוספים. ניתן להוסיף גם שינויים חריפים במזג אוויר, עליית הלחץ הברומטרי, חשיפה לקפה וכיוצא בזה. השכיחות של מיגרנה היא גבוהה מאוד. 17% מהנשים ו7% מהגברים בארצות המפותחות סובלים ממיגרנה. היא יכולה להופיע כבר מגיל 3 ועד העשור השמיני לחיים, ושיא ההיראות של מיגרנה הוא בעשור השלישי לחיים ובנשים.